ארבע אנשים יכולים לנסוע בקרוון הזה. חברים, אנחנו ביפן בחברת קרוונים ממש ממש גדולה עם הרבה מבחר של קרוונים, והיום אנחנו נראה לכם את הקרוון המטורף הזה. באמת הוא עשוי בצורה כל כך יפה, עונה על הצרכים לטיולים ואפילו מגורים. אז בואו נשב רגע בסלון שלנו. הקרוון הזה עולה כאן ביפן 235,000, מודל 2020, יש לו 30,000 קילומטר. יאללה, אז אל תשכחו לפרגן לנו, ללחוץ על הלייק, ואז אתם מוזמנים לבוא ולצפות בסרטון שהכנו לכם על הקרוון הזה. טוב, אז אני אקצר את הדרך לתא של הנהיגה ואני אעבור מהסלון אחרי שאכלתי ארוחה טובה, למרות שהיא הייתה מוכנה מ-7-11, הזינה אותי, ואני בתא נהיגה. אז פה ביפן נוהגים צד ימין. אוקיי, וואו, תא נהיגה, ממש אהבתי. פה יש ספסל, מרגיש לי קצת אוטובוס. ההגה הזה מרגיש לי קצת... קצת מסעית קטנה. קצת כמו מסעית קטנה, כמו איזה אוטובוס. הגיר אוטומטי. באמת, אני מרגישה פה טוב, נוח. אני גם כן מרגישה שהוא יחסית המושב כאילו גבוה, לא מקמו אותי. התא של הנהיגה הוא לא ממוקם שאתה כזה, שאת יושבת כזה כמו מכונית ספורט, ואת כזה ממש למטה, לא דווקא. וגם את זה אני אוהבת, אבל... אבל כאן בקרוון יש את האופציה הזאת שלא שווה למעלה. אז אם אני לא רוכבת על איזה רכב ספורט, איזה פרארי מתוקה, רוכבת עליה, רוכבת עליה. אם אני לא רוכבת עליה, אני אוהבת להיות מוגבעת. אז פה יש את זה, אני לא ברכב ספורט. יש לי כאן את המסכים, יש לי פה שתי מסכים. זאת אומרת שאחד יכול להיות ככה למוזיקה והשני מנווט אותי. יש פה הרבה... כוסות, חלון אוטומטי אנקיסטי, אתה רואה? וגם כשאני יוצאת, אני רואה שאם אני אפתח את הדלת, אני יכולה לעזר בידית הזאת כדי לקפוץ למטה. וגם אפילו כדי לסגור את הדלת. האמת שזה ממש נוח ככה. אז פה בכיף אפשר לשבת בספסל יחד איתי ולצאת לככה טיול. טיול ביפן, נעבור בפוג'י כמובן, ונמשיך הלאה לכל המקומות השווים שיש בהם מעיינות חמים, נביאה מהאדמה, נשתכשך שמה, נתפלפ שמה, נתחבר שמה, ונמשיך הלאה ליעד הבא, אבל נשאר תמיד ביפן. בסדר, אז בואו כנסו איתי ונצא להרפתקה הזאת יחד. אם אתם רוצים לצאת עם קרוון בעולם ולא יודעים איך, אני מבינה אתכם. הגענו לכם בתיאור הסרטון את כל מה שאתם צריכים לדעת על השכרות קרוונים, על איך לתכנן את הטיול שלכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאתר, לרשום בהערות חן וגיל, מי שהזמין דרך הלינק שלנו, תוכל ליהנות משיחת זום איתנו, שתעזור לכם להתכונן לטיול הבא שלנו. הכי קל שיש, אם יש לכם שאלות, דברו איתנו. אז אפשר לקפוץ ממש ולחזור לחלל המרכזי של הקרוון, וזה בעצם התא שאתם תעשו בו את הדרכים, תנהגו ממדינות למדינות. זה נחמד שזה קצת כזה, זה כן תוחם, זאת אומרת יש הפרדה, אבל אין הפרדה של איזה קיר או איזה משהו ששמים כמו בארץ, ששמים איזה הפרדה ממש מסיבית. אז פה ממש נחמד. מה שכן צריך לומר זה שאנחנו כן מוותרים על ה... סיבוב של הכיסא. לא יהיה פה את הסיבוב של הכיסא? באמת, זה סלון אחד הארוכים, זה לפי דעתי גם יכול להפוך באיזשהו שלב למיטה. יש פה ספה שתראו, היא באמת ענקית, והשולחן ממש ממש גדול. יש פה בעצם מרחב של יד. הוא לא נייד, הוא לא יזוז לכם כמו שברוב הקרוונים יש, אבל כן יש פה כוסות לסאקה או למאצ'ה. אפשר לפתוח את החלון הכל כך גדול הזה. יהיה לו גם הצללה. וגם רשת, ככה שאם אנחנו פותחים את החלון אפשר בעצם לשים את הרשת, לשים את ההצללה ולפי זה לשחק פה באזור של הסלון. יש לנו כאן את המנורות, זה ה-Butter Power, זאת אומרת שפה יש לנו את הבקר, הוא נותן לנו אינפורמציה על החשמל, על המים. ואני שמה לב פה לעוד דבר חמוד, אפשר יהיה לחצוץ את זה. Yeah.
ועכשיו מה שנוצר זה בעצם איזושהי אווירה יותר ביתית, ובאמת כשסגרתי אני מרגישה יותר בנוח פה, באמת החלל, אני תכף אראה לכם את מה שאני רואה, אבל החלל של פה, אם אני יושבת באזור הזה, זה מרגיש לי ממש כמו איזה מקום להסתלבט ובאמת מקום יפהפה. תכף נעבור למתחם הזה. לפני כן שימו לב שיש פה מיטה, וגם שימו לב כמה הקרוון מאוד גבוה, זאת אומרת שגם אנשים שהם יותר גבוהים ממני יוכלו לעמוד פה, לא צריך ככה להצטופף או להתגמד, הוא פשוט גבוה ויש מרחב. פה אני רואה שיש איזושהי ונטה, אפשר לפתוח אותה, וכשמתגנים או מבשלים אפשר לפתוח ויהיה סירקולציה של אוויר. עכשיו שימו לב, לפני שאנחנו מתקדמים הלאה, יש פה מעל תא הנהגת, יש פה בעצם מיטה או לבחירתכם אחסון. אני מניחה שהדבר הזה נמשך לכאן, אתם רואים יש פה מסילות, ואז יש פה מיטה שהיא ענקית. בעזרת החבר שלנו היפני שעזרנו לפתוח את התא, הבנו שבאמת החלל הזה יכול להסוות אותו למיטה כשרוצים, ויש לכם פה את הסולם. אז אני עכשיו אעלה למעלה ונראה אם המיטה הזאת היא נוחה, כמו שהיא נראית, אני חייבת לציין, לא כל כך נוחה, למה שאני לפחות רגילה, אבל בואו נעשה את הבדיקה כרגע. שימו לב, היא ממש כאילו גם ארוכה וגם יכולה לישון ככה בלי בעיה, ואני אפילו לא עם הראש עד לקצה של החלון, או שאני יכולה לישון ככה באמת עם הרגליים כאן, ואז אני יכולה לישון. מסתכלו כמה זה רחב, זה כמו איזה מיטה זוגית, נכון? כן, לפחות גדולה יותר אפילו. כן? מה, ממש, אפשר לישון שם כאילו שלוש אנשים. ושמתי לב, אני לא יכולה להרים את הרגליים, אבל שמתי לב שאם אני רוצה אני יכולה לעשות את ההפרדה הזאת ולשים את הווילון. מהצד השני. והדבר הכי כיפי זה שאשכרה יש חלונות משני הצדדים של המיטה. פשוט מדליק, אין לי מה להגיד. ניצלו את החלל של התא של הנהגת, ומעליה יש את המיטה המרווחת והגדולה הזאת. גיל אומר שהיא אפילו יותר ממיטה זוגית, ויש סיכוי שהוא צודק. כן, יש פה מנורות. המזרן הוא בסדר, הוא לא פלאפי כמו שאני אוהבת, אבל זה משהו שאתם תוכלו לשנות או לבחור איך בא לכם שהמזרן שלכם יהיה קשה או רע. ובכל מקרה בוא תביא את המצלמה. חלון יותר קטן מהקרוון המיניאטורי שהיינו בו. אם אתם זוכרים, הראינו לכם חלונות מיניאטורים בקרוון ממש קטן. הקרוון המיניאטורי הזה כבש אותי באמת. אבל זה חלון עוד יותר קטן, אני אפתח אותו. טוב, אני לא אפתח אותו, לפתוח אותו. אני רואה שאם אני אדחוף אותו החוצה יהיה לו ממש טיפ טיפה, אבל זה יעשה פה את החלל עם אוויר. פה את המנורה. בוא תראה. פה שתי חלונות, שתי מנורות ומיטה בומבסטית ענקית. אז יש לנו זה? ובעצם ככה תוכלו לשחק עם זה. בלילה תוכלו לפתוח את המיטה ולעשות לכם ככה אווירה של חדר שינה, ותוכלו ליהנות עכשיו מהחלל הזה כשהוא סגור ולא פתוח. לנו היה מיטה אוטומטית, אז היינו גם יכולים לשחק עם זה. טלוויזיה בעצם לא גדולה ולא קטנה. אם אני יושבת כאן אני יכולה בכיף לצפות לי בטלוויזיה, בסדרות שאני אוהבת, לשים לי נטפליקס אם אני מחברת את זה למחשב, אולי יש פה אופציה. כבר שעברתי מהספסל המרווח שלנו, גיליתי פה את האזור ישיבה הנוסף. מה שכן אני אישית לא אוהבת זה שיש לי פה את הדבר הזה, אני רואה שזה יכול להתנתק. שאם אני לא אוהבת את זה ולא רוצה את זה, כי אני לא אוהבת שזה מתנגש לי בעריכיים ואז משאיר לי סימנים כחולים, אז אפשר להוריד את זה, לא חייבים את זה. זה בעצם המקומות של היושבים והנוסעים. אנחנו יכולים להיות פה ארבע אנשים בקרוון. אלה שיושבים בתא הנהג ואלה שיושבים כאן. פינת ישיבה ממש ממש מרווחת. וכן, היא נוחה ונעימה. השולחן באמת גדול. יש פה את החגורה הזאת ואנחנו מוכנים לנהיגה. ומה שכן שמתי לב זה שיש לנו מזגן, מזגן ענקיסטי כמו בארץ, שזה דווקא מעניין. גם בקרוון השני שצילמנו ביפן היה לו מזגן כל כך גדול, ופה אני מניחה שזה תא אחסון.
אז יש פה את האחסון, אפשר לשים ספרים או כל מה שאתם רוצים באזור הזה. גימור ממש יפה ועדין ככה בצבע שאני אוהבת. וכאן יש עוד מנורה, אפשר לכוונן אותה. יש לנו כאן את הווילון. הווילון ממש עדין, שזה דווקא נחמד, שהוא לא ממש אוטם את השמש. בכל מקרה, אם אתם רוצים לאטם את השמש, אתם יכולים להשתמש בהצללה. אבל זה ככה יותר נותן אווירה ביתית, וגם קצת כן עושה איזשהו הפרדה בין ה... בחוץ לבפנים. פינת ישיבה 10 מתוך 10. אני כן רוצה לבוא ולהראות לכם עוד משהו. יש פה מקום, אני מקווה שזה מגירה שאפשר לשים בנעליים, אני לא יודעת אם זה נפתח באמת. בוא נשאל אותו רגע את הסיכת. אז פה יש לנו את המגירה, אני אפתח אותה. קצת צריך למשוך אותה בחוזק. אז יש לנו פה את החיבור לחשמל. כאן אפשר לשים את הקבל של החשמל. יש פה את הקבל הזה של החשמל, וככה אם אתם חונים בחנייה, נגיד אנחנו חנינו במדריד, חיברנו את הקבל הזה לחשמל בחנייה, יש לכם את החנייה, אתם לא צריכים לזוז, אתם מחוברים לחשמל והכל עובד כמו בבית. במידה ואתם חונים בחניון, אתם יכולים לחבר את עצמכם לחשמל ויש לכם חשמל רציף כמו בבית. אז זה נחמד, הם יחסנו את זה כאן, ויש אפילו את הסוגר הזה שעושה את זה כאילו יותר נקי, יותר קלאסי, ולא תוכלו לראות את כל הקבלים. פה יש את המדרגות, יש לך פה כפתור של מדרגות אוטומטיות. אם אני לוחצת למטה זה ייפתח לי, ואם אני אלחץ למעלה זה פשוט יחזיר את זה למקום. המדרגה שלנו עשתה לנו המון בעיות למען האמת, אתה זוכר? בקרוון שלנו. ויורדת לי כמו נסיכה. וואו, אוקיי, אז הגענו כאן לדבר המעניין, יש לנו כאן את הקונבנטר, את הבטריה, ובעצם פה זה קבלים, חשמל, נסגור את המגירה החשובה הזאת, ונפתח אותה. עכשיו זה, אני לא מבינה למה זה כאילו ככה. אוקיי, אז הגענו לחלק הנחמד, לחלק שאני אוהבת, זה בעצם המטבח. אז אני כבר יכולה לראות, יש לנו פה מקרר די גדול, אפשר לומר שהוא ממש גדול אפילו. אנחנו כנראה נקבל פה, הופה, את הכיור, וכאן אנחנו נקבל את הגז. אז בעצם זה גז, אחד קטן, אחד גדול, והכיור מתכוונן, ואפילו יש פה גם את הפטנט של המים לשתייה. כנראה הם עוברים סינון, לא כמו המים שמשתמשים לשטיפת כלים, ונסגור את זה. הכיור הוא כן קטנצ'יק. ביחס לקרוון הזה, הייתי מצפה שהכיור שלי יהיה יותר גדול. גם אתה, נכון? כן. ממש קטן, אז זה חיסרון יחידי של הקרוון. זכות הניסיון הרב שיש לנו, זכות זה שכבר ראינו בהרבה מאוד קרוונים, וראינו מגוון רחב של קרוונים, אני יכולה להגיד עוד משהו חיסרון, לצערי הרב שיש פה בקרוון, זה הדבר הזה. למה לעשות את זה? זה מתלכלך, זה מעצבן, לא אוהב את זה, גם מפריע לי. למה? מה, אני אחתוך על זה? כאילו מה? מה, לא את עושה במקום? לא עושה. ועוד איפה המשטח עבודה, מה משלי? המשטח עבודה. הוא על זה, זה הקאץ'. לא, אבל אני לא רוצה לעבוד על זה. אבל אין לך ברירה. פה אין לי ברירה, אבל בדרך כלל בקרוונים אתה לא עובד, יש לך משטח אקסטרה, אם אתה זוכר. תמיד יש איזשהו משטח עבודה אקסטרה, אז זה גם חיסרון. אז כאן אין את זה. חיסרון? בסדר, אז הם עשו את זה. חיסרון של המרחב, הם כנראה ניצלו את זה יותר לסלון מאשר למטבח. באמת היפנים רגילים לאכול כל הזמן בחוץ, אז אולי זה ככה אצלם. יש פה מין דף. יש פה מין דף חמוצ'יק, אם אתה רוצה להכין סטייק. אתה פותח את המין דף ויש סירקולציה של אוויר, ואני רואה שיש פה מקס 20 וולט. יש פה גם תאורה וגם מין דף קטן. יש פה את החלון הזה. וכמו בכל החלונות, אתם תוכלו למצוא גם רשת וגם הצללה וגם לפתוח אותו בקליק כזה. מיקרוגל. אז קניתם אוכל ב-7-11, זרקתם אותו במיקרוגל והושבתם את כולם סביב השולחן בקרוון שלכם. כל החברים והמשפחה יכולים ליהנות מארוחה טעימה, באמת טעימה. אפילו אצלנו בקרוון לא היה מיקרוגל. זה כנראה שוב הטאצ'ים היפנים, כי באמת המטבח שהם כנראה רגילים לאכול בחוץ, אז המטבח פה קטן והם כמעט אפילו בחוץ. בכל מלון יש מיקרוגל. זה לפי הצרכים היפנים, אפשר לומר, למשפחה יפנית. אז יש פה מיקרוגל.
זה נחמד. אפשר ללכת ל-7-11, למצוא לכם שם מלא מנו, אפילו רמן מוכן, כאילו רק תחממו אותו במיקרוגל ויצא לכם ארוחה ככה טעימה, בלי לבשל. כי אתם רוב הזמן עסוקים בעבודה, אז אתם מתקתקים את הבישולים ואת האוכל שלכם בשניות. אם אתם הולכים ל-7-11, ואתם יכולים לשים במיקרוגל אפילו טורטיה עם גבינה מותחת, או כל מה שיעלה על החשק שלכם, תוכלו לבחור. פיצות, באמת, הכל יש לכם, ופה בקרוון הזה אתם יכולים לשים את זה במיקרוגל ולהגיש מיד לחברים ולמשפחה. פה אתם יכולים לשמור את הבירות שלכם קרות בתוך המקרר. יש פה מקרר ממש גדול עם פרישידר. יופי של מקרר, באמת. סגור אותו. בואו נגלה מה זה. ארון הבגדים, אפשר לתלות פה את החליפות, את השמלות, ויש פה גם מנורה קטנה בלחיצת כפתור, אני מדליקה אותה. יש פה גם את זה, לא יודעת מה זה, כנראה מים, משאבת מים וגז. אז יופי, כאן יש לנו את המקלחת והשירותים. יפה, יש ראי אחת גדולה, עוד ראי וחלון. יש את האחסון, אפשר לשים את הקוסמטיקה, את האיפור, את הדורדורנט, מגבות קטנות, נייר טואלט, ייכנס כאן. יש פה גם ונטה קטנה לעברור, קיור, ממש אהבתי את הקיור. אם אתה שם לב, המים ייצאו מכאן וזה יהיה כזה כמו מפל קטן. אני ממש אהבתי שהם לא ויתרו על האלמנט הזה של הקיור, אני ממש אוהבת. קיור עגולה, אפשר לשטוף פה את הידיים בקלות בלי להטיז על הרצפה. יש פה את השירותים, שירותים כימיים, יש להם צורה קצת שונה ממה שאני מכירה, מאוד עגולה. והייתי מצפה מהם שיהיה לי פה את השטיפה, כאילו שטיפה, חימום, סאונד של מים, איפה זה? למה הם לא הכניסו את זה גם לקרוונים? הייתי מצווה שהם ימצאו את הפטנט הזה גם לאנשים שמטיילים בקרוון, ולא רק בבית שלהם, שיהיה להם את האסלה הזאת היפנית שאני כל כך אוהבת. אני מתקלחת כאן בצורה הזאת, קצת על השירותים, קצת על הקיור, קצת פה על הכל. אז צריך שהדברים שנמצאים בחלל הזה יוכלו להיות רטובים. ויש פה את הניקוז למטה, אם אתה תוכל לצלם את זה, ששם כל המים מתנקזים. וזהו, הייתי רוצה להמשיך הלאה. זה תא ניקוז קטן מדי, הייתי אומרת, למקלחת של בן אדם רגיל. באופן כללי לא נראה כל כך כיף להתקלח פה. כן, ותסתכל, יש פה גם את הדבר הזה, שאפשר יהיה לשמור קצת על שמפו, קונדישנר. פה אפשר לתלות מגבות קטנטנות, אבל כשאתם מתקלחים אתם תרטיבו אותם. אז ההיגיון, אז אם אתם משפחה או סתם זוג שאוהב לארח חברים, כמו שאנחנו עשינו בקרוון מלא פעמים, רק שאצלנו פשוט הם ישנו על הספה, פה אפשר לישון אשכרה על מיטה. אז יש לכם פה מיטת ילדים או מתארחים. נחמדה, באמת נחמדה, כאילו יש סיכוי שהיינו ישנים כאן. אני כאן, אתה במיטה הזאת העליונה שתכף נראה לכם איך היא נפתחת. בגלל שזאת מתיקות C, יש פה שלושה חלונות שמסובב, כאילו עוטפים אותי, אז אם אני נמצאת בטבע שהוא יפה, ממש כיף לי להסתכל לפה, להסתכל לכאן, להסתכל לכאן. וחוץ מזה, זה יכול להיות אחלה של חלל עבודה, לשבת פה על הלפטופ, לעבוד, למרות שכן יש את הסלון שהוא עונה מעל ומעבר על הדרישות. יש כאן, מה זה? זה בעצם מפתח לעוד מיטה, ועליה יש את המזרן. אז יש פה שתי מיטות לשני ילדים או שני אורחים, ונוטו פתח לנו את המיטה כאן, והיא פשוט נפתחה לנו. זאת קצת מיטה יותר קטנה, אבל עושה את העבודה. בן אדם יכול לישון כאן. להיכנס? בן אדם, זה אני, אפשר לישון פה. זה יותר טוב מקפסולה בטוקיו. וכן, יש פה גם חלון. Listen, you too special to get overlooked. If you were first class, you'd get overbooked.